מבצע לחג ברב בריח, דלתות כניסה ודלתות פנים שבמבצע בלי מע"מ. 1-800-800-100. פתוח רב בריח. פצוע נוסף, הפצוע הרביעי כבר מפונה כרגע לבית החולים הדסה עין כרם, שמצבו מוגדר קשה. הוא פצוע עם פצעי ירי שהוא בהכרה מלאה, ובדקות הקרובות יגיע לבית החולים הדסה עין כרם. וכאשר אתה אומר על פצועים שמטופלים במקום, כולם מפצעי...